זה רוקי. כרגע הוא עצוב. למה אתה עצוב דובי? שף. שף, קחי את השני. שימו לב לרוקי. ולא להתפשט, לא צריך להתפשט. שימו לב. מאילוף. שלום. בוא שים ראש, בוא. לא לגעת. בוא שים ראש, בוא נע. פה, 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 פה. הנה, שים ראש. יופי. שים ראש. פה. היי! יופי. עכשיו אני אתן לך עוגיה. אבל רק כשאני אגיד לך לגעת אתה תיגע, נכון? זה הכל. לא, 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 חמוד שלי. פה, הנה. לא, רגע, חכה. לא לגעת. רק כשאני אגיד לך. אני הולך להסתכל על העוגיה, עומד לגעת בה. נצא בלשון. לא, אני אמרתי כן? לא זוכר לי שאמרתי כן. אתה רוצה עוגיה? כן, אתה רוצה? איך הוא עושה מלא שלו מתבלק קטן? הוא לא ייגע פה בחיים. מה זה? מה? איך יכול להיות דבר כזה? אתה הרי לא רוצה מכות. תן לו. תוכל. יאללה, תוכל. תוכל. כלב שאוכל עוגיות. הוא אוכל הכל. מה זה לך? אתה רוצה עוד? בדיוק, חפש את הורים, צ'ק. צ'ק, לא לגעת. כשאני אגיד לך לגעת, אתה תיגע. לא לגעת. גלגול. גלגול! זה מאוד. עוד עוגיה מגיע לך. רק זה תסתכל לשם. צ'ק. לא לגעת. תן לי יד. תן לי יד. שלום. בואו נדבר על חסון אדריכלי. יש לנו פה אחלה ספייס. לוקחים את כל החלל הגדול הזה, לא לגעת, שנגיד לך רק סיגה. והופכים אותו לשני חדרים. החדר הראשון, תעצור! יאללה, קח. של אחרי החלון, והחדר השני, כל זה עד לפה. זהו. זה היה רוקי בלבורה. רק בלבול.